בעידן המודרני אנו משתמשים במנערת מכנית. פורסים את היריות סביב עץ הזית. והניעור מתחיל. למרות הניעור המכני, עדיין לא ניתן לוותר על השימוש הידני במקלות. ההפרדה הראשונית של הפסולת שהצטברה לעירייה והזית מוכן לנסיעה לבית הבד. בבית הבד הזית מושלך לבור האיסוף. שבולים אל מלחמה ברינה יוצאים ידיו הקוצרים הדגן לאדמה מתרחץ באמבטיה תום עידן נמטרים ארץ בשבעה מינים ארץ שעורה חיטה ועינה ארץ זית ותאנים ורימון וגם עובר למכונת הקטישה והריסוק כדי למצות את השמן מהזית. שוות במחולות ובשירה אדירה ענבים ואהבות במכונה זו מבוצעת הפרדה כל נערה ארץ בין הגפת שהיא הולכת למיצוי שעורה חיטה ועיניו ואילו שמן הזית ממשיך במסעו אל הצנטריפוגות. וגם תמר הזהב שיר תחת עץ התאנה לבונה ומור וצוף הזהב והנה שמן הזית, נס פח השמן. בדבש וחלב, ארץ בשבעה מינים, ארץ שעורה חיטה ועיניו, ארץ זית ותאנים ורימון, וגם תמר הזהב שיר שיר. וכך תם מסענו. על עץ את פניו ראינו למרחוק, איך ליבנו מתנפץ כרימון שחוט אל פיך מתוק. ארץ בשבעה מינים, ארץ שעורה חיטה ועיניו, ארץ זית ותאנים ורימון, וגם תמר הזהב שיר מן הזית.